הגיעה העת לבנות את בית המקדש. האם אנחנו ראויים לבית זה? לסמוך רק על השם, לבטוח בו, לחיות באמונה פשוטה כזאת. יחידי יחידים? אולי. בלעדינו? לא יהיה לכם פה זהות יהודית. מה יש לכם? מה אתם עושים? לא נמאס לכם להתפלל? תרתי! ארץ יהודה מתעוררת. הנה רבותיי, סוף הסרט! כל הכוחות חדל! הר הבית בידינו! מי שפוט השופטים קומי צעיר מתוך ההפיכה. ונגד גזרות משמיים אתה לא יוצא בכוח. ובכן, אני ידעתי שזה יהיה מסובך, זה לא יהיה פשוט. איך אומרים ביידיש? הקלאפ פרגט הוורט בשטייט. אבא חילקיה היה הנכדו של חוני המעגל. בואי, בואי כבר, בואי נלך.